מעצבנת אחת. אמא שלכם שתהיה ליברל, לפעמים מביאה לי את הסעיף. מה השעה באמת? 6. כבר 6? אני לא מאמינה, יו, איזה מטומטמת. תגידו לי, מה, אין פה קליטה? לא, דווקא לי יש. איזה חברה את? יו, יהרוג אותי, אני לא מאמינה. מה זה? זה הצלצול של מיקי. לא, זה של רונה. טוב, סליחה, אני מצטערת, אני חייבת ללכת להתראות. ביי. להתראות. אני נתנה לי לשמור על הטלפון שלה. השיחה מועברת לתקולי. גם כן עוד אחת כלבה. נסעה לחול, שכחה אותי לגמרי. מה נראה לך, יוגב, היא מסננת אותי? מסננת בתחת. דבר יפה, גבר. נו, אבא, איפה אמא כבר? יאללה, אנחנו לחפש תשחרר את אחותך ואנחנו נצא. חבר'ה, אני פה מצטערת. משהו דפוק אצלי, לא הייתה לי קליטה. בחייאת סוזי, שעה אני מחכה לך פה בזוהמה הזאת עם הילדים. זה בית חולים, הכל מלא חיידקים. בסדר, אנטיפט, בסדר. תירגע, תיכנס קצת לפרופורציות. אתה יודע, הבחורה נכנסה לשפץ קצת האף, קצת הזה, נהייתה צמח. החיים האלה כאלה שבריריים, מה מכיס? אני צריך להעריך כל רגע, אני אומרת לך. צריך ממש למצות את החיים האלה. טוב, אני שנייה עושה טלפון. עכשיו זה הזמן לעשות טלפון? שנייה. דורית, היי, כאן סוזי. אני התקשרתי רק לבשר לך שרונה, הקליינטית שלך, רונה, שדרכה הגעתי אלייך, אז היא נכנסה לניתוח, ניתוח פלסטי, והמצב שלה לא, זאת אומרת, הייתה איזו תקלה ולא טוב. אז אם את רוצה לשמוע פרטים, או שאת רוצה לבוא לבקר אותה, את יכולה לבוא איתי, אני כמעט כל יום שם. אז דברי איתי. ביי. היי. היי. אני נורא שמחה שבאת. באמת, היא גם, שהיא תתעורר, היא נורא תשמח לדעת שאת באת לבקר. כן. אני גם נורא שמחה שבאתי. יופי. תודה שאמרת לי. בטח. בואי נשב. כן. בואי נשב. זה טרגדיה. ממש טרגדיה. אסון. אסון. זהו, כאן אני גרה. נעים פה במזגן, לא בא לי לצאת החוצה. היה נחמד, לא? כן, היה כיף. כן. ככה יצא לי להכיר גם עוד צד שלך. יש לך חברה טובה. כן. מסכנה רונה, טוב, אני אזוז. איך היד שלך דרך אגב? יותר טוב. כן? יותר טוב, כן, תודה. את יכולה כבר לבוא אליי לטיפול שבוע הבא. אוקיי, יופי. יופי, אני אצלך שבוע הבא. יופי. טוב. אז ביי. So in the manner of speaking
טוב.